מה? איך עושים חשבון נפש? איך עושים חשבון נפש? איך עושים חשבון נפש? חשבון נפש אכן הוא דבר חשוב מאוד שחיוני כדי להתקדם בדורות האחרונים. אבותינו הראשונים היו גיבורים גדולים, לא היו זקוקים לחשבון נפש, למדו דבר, שמעו דבר פעם אחת ועשו, גמרנו. השם אמר להם לעשות את זה, או השכל אמר לעשות את זה, עשו, וזהו. אבל הגלות החלישה אותנו מאוד מאוד. ואז שומעים דבר פעם אחת, זה לא מספיק. ולכן את חכמי המשנה, אנשי הכנסת הגדולה, אחזו באסטרטגיה יותר רחבה, לחזור על כל דבר הרבה פעמים. 10, 100, 1,000, אינו דומה, שונה פרקו, פעם אחת, שונה פרקו, 100 פעמים, וכו' וכו'. בפרק אבות, הוא היה אומר. מכירים, רבי עקיבא למד, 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 למד. גיל 40 לא ידע כלום. ראה אבנים עם סימנים. אבנים שחקו מים. אם המים יכולים לשחוק את האבנים, גם אצלי אפשר. ובסוף נעשה תלמיד חכם הכי גדול של עם ישראל, לעומת מה שבהתחלה היו קוראים לו בעם ישראל טיפש, טיפש. אבל גם זה לא מספיק לנו. אתה יכול לחזור 100 פעמים, לא עוזר. אלא צריך לחזרה 100 פעמים לצרף מה אני מתכונן לעשות. כלומר, צריך לקום בזמן, כן, כן, צריך לקום בזמן, כן. ואיך אתה מתכונן לפתור את הבעיה? יהיה בסדר. זה יהיה בסדר, כבר אמרת 100 פעמים. תן לי עכשיו, לי, זה אדם מדבר עם עצמו, תשובה מדויקת איך אתה תעשה את זה. זה הכל. כמו בצהל, לא אומרים, יאללה, מחר תוקפים. איך? קדימה. נתארגן תוך כדי תנועה. לפעמים קוראים לזה סמוך. לא, לא, לא. צריך לתכנן עד הפחת הכי קטן. ומה קורה עם ככה, ומה קורה עם ככה, ומה קורה עם ככה. כמובן, כל תוכנית, בסיס לשינוי, ברור, ברור. אבל צריך תוכנית. בלי זה לא נגיע לשום דבר. כן? אם אני לא? אני לא יודע איך לקום. כשאני שואל את עצמי איך אני אקום מחר, אני לא יודע לתת את התשובות הנכונות. בסדר, אז אני לא אקום מחר. גמרנו. אז בשביל מה לדבר על זה? בשביל מה לומר לי אני אקום, אני אקום, ואני יודע שאני לא אקום. אז זהו.
סתם, סתם דיבורים. אני לא עושה חשבון נפש. אם אני לא יודע, אני לא יודע. מחר תוקפים את האויב, כן. ויש לכם צבא? לא. יש לכם נשק? לא. אבל תוקפים. רק אנחנו לא יודעים איך, אני לא יודעים איך. יודעים. זה לא שלא יודעים איך. יודעים שלא. אדם הוא יודע שלא. הוא יודע שאסור לגנוב, אבל הוא יגנוב. אבל נלך לפי הסדר. חשבון נפש, הכוונה, שהוא מתקס תוכנית מדויקת איך לעשות את זה. זה החלק הראשון, נגיד בבוקר, זה נקרא תדריך לפני הקרב, ובערב, לקח אחר הקרב. איך הייתי היום? הייתי בסדר או לא הייתי בסדר? הייתי בסדר, כל הכבוד. מה אני עושה כדי שימשיך מחר? לא הייתי בסדר? לא הייתי. בוא נראה. האסטרטגיה לא טובה? צריך אסטרטגיה אחרת? או היא כן טובה? לקח אחר הקרב. נכשלנו בקרב. אז מה לעשות? זה חשבון הנפש. חשבון הנפש כמובן כולל עוד חלקים. א', מה טוב ומה רע? ב', אני טוב או אני רע? אבל קודם צריך לדעת מה טוב ומה רע. אני טוב או אני רע? אני טוב? איך לא ליפול? אני רע? איך לתקן? דבר שלישי, איך אני עושה את זה? ודבר רביעי, עשיתי, לא עשיתי. עכשיו מה שהרב מקייטן אומר שהוא לא יודע איך לעשות. הרבה דברים אנחנו לא יודעים מה לעשות. אז בשביל מה יש ספרים? אני רוצה להיות רופא, להציל אנשים. כל הכבוד, אני לא יודע איך. אז איך ללמוד רפואה? אתה לא יודע איך. איך לקום בבוקר? תלמד ספרי מוסר. תלמד ממי שיודע איך. יש לו משל מסילת ישרים, יש מבוך. יודעים בעיתון מבוך, אבל זה קל, אבל יש גם מבוך, ממש. עם כזה עצים גבוהים, ואתה לא יודע איפה אתה נמצא, ואתה יכול להסתובב שעות. אז אדם מסתובב שעות, וזה כבר לילה, הצילו. אז יש שומר, הוא למעלה על מגדל, אומר לך, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, אני בחוץ. כי הוא למעלה, הוא רואה את המגדל, יצא מן המגדל. אז אתה צריך לשאול אנשים שיודעים איך לעשות את זה. אני לא חייב לדעת הכל. השאלה אם אני רוצה או לא. אני רוצה לקום בזמן, כן או לא? לא, לא, אז מה אתה מבלבל לי במוח? לא, אני רוצה, אני לא יודע. אז תשאל מי שיודע. שאלתי, וזה לא מתאים לי. שאלו, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. לקחתי תרופה, זה לא עזר, יש הרבה תרופות. אז לא, אדם לא חייב לדעת הכל. שאל מי שיודע. ואחר כך, יש מעקב. מה שנכון הוא, שלפעמים זה לא שאדם הוא לא רוצה, הוא לא יכול. יש לו יותר מדי דברים לעשות. הוא עושה רשימה של הדברים שהוא צריך לתקן, זה גמר לו את המחברת. אין לו כסף לקנות את המחברת. אז מה עושים מקרה כזה? זה רשימה, כן. סדר את הרשימה מן הקל אל הכבד. זה יהיה קל לטפל, כן. זה קשה. תדרג מן הקל אל הכבד. תתחיל, זה, מה הדבר הכי קל? זה, זה. תחתוך לארבע הכי קל. חתכת, כן. הרבע הזה, שבוע הבא. הרבע השני, עוד שבוע. מה יהיה עם השאר? עזוב. אי אפשר הכל בבת אחת. תוך חודש, תיקנת את הדבר הזה.
הבא בתור, הבא בתור. מי נקל אל הכבד? אמרתי שבוע, יכול להיות יום, יכול להיות יומיים, לא משנה. מי נקל אל הכבד? ככה, אני גם שמח, ברוך השם. תיקנתי, וגם אני לומד. להילחם. קוראים לזה בצהל, סרגל מאמץ. זה לא שאתה בא ביום הראשון, בוא נחייל, קח 50 קילו על הגב, רוץ 50 קילומטר. כן, אחרי כמה קילומטרים הוא יהיה מת. קח קילו, רוץ קילומטר. למחרת, 2 קילו, 2 קילומטר. אחרי 50 יום, 50 קילו, 50 קילומטר. אחרי שנה, 360, טוב. סרגל מאמץ. עושה תוכנית, מן הקל אל הכבד, קונה פנקס, קונה עיפרון, לא לשכוח את הפנקס במקלחת, ולא מספיק לכתוב, פרטי, חדרג, כל המסתכל, יענש קשות, אל תאבד, וזהו. לא חייב פנקס, זה יכול להיות בעל פה. פנקס זה עוזר, כי לנו אין זיכרון, כן. זהירות. לימוד תורה. החלק הראשון של חשבון הנפש זה לדעת מה טוב ומה רע. אחרי זה אין לי מה לעשות חשבון נפש, אני מושלם. איך אני יודע מה טוב ומה רע? קונה קיצור שולחן ארוך, זה טוב, זה רע, זה תורה. ובתורה כתוב עוד משהו. אתה חייב להיות אדם טוב ולא להיות אדם רע. או, נכון, נכון. שוכנעתי, צריך. אז אני לומד מהתורה. מה טוב ומה רע, ואני לומד מהתורה. להיות אדם טוב ולא להיות אדם רע. אני לומד מהתורה. פשוט. איך שאדם רוצה. אם אני לומד תורה באופן כללי, זה מעודד אותי, מחזק אותי להיות טוב. אבל גם יכול ללמוד פרטני, גם. הבעיה שלי היא שאני מתעצבן, אז אני אלמד תורה על עצבנות. אבל יכול להיות שלא. למשל, מה הדבר דומה? הולך לרופא, אני חולה. כואב לי, כואב לי פה. טוב, אני אתן לך תרופה על פה. והרופא יגיד, תראה. המצב הבריאותי שלך כללית לא טוב. קח חופש שבוע, תעשה טיול, תאכל אוכל טוב, תעשה פעילות גופנית. ומה עם הבעיה הזאת? היא תסתדר. גם זה נכון. אז לפעמים הרופא נותן טיפול פרטני, לפעמים זה טיפול כוללני. זה טוב וזה טוב. אדם לומד תורה, מאוהב בתורה, מאוהב בטוב, רוצה להיות טוב. לפעמים פרטני, לומד את הדבר הזה. לכן, זה חשבון הנפש. חשבון הנפש, כמובן, זה לא המצאה של הדורות האחרונים. הרמב״ם מזכיר את זה. בשמונה פרקים, למשל. כל השם אורחותיו. יש לך אורח שאתה הולך, צריך לשום אותו כל יום. אם לא, אתה תירדם בשמירה. גם מסילת ישרים מדבר על חשבון הנפש. יש גם ספר טוב שנקרא חשבון הנפש. של רבי מנדל מסטנוב. הרבה תלמידים השתמשו בו ברוסיה ופולין. יש רק בעיה, הרבה פעמים אשכנזים לא ידעו עברית. ספרדים יותר טוב, כי ערבית, עברית זה יותר דומה לערבית מאשר לרוסית או לגרמנית, ברור. אני לא מצליח להבין מה הוא אומר בעברית. אז יש הוצאה דו-לשונית, הוצאת פלטיים, עברית, אנגלית. אני גם לא יודע טוב אנגלית, אבל עם עברית ואנגלית שדבר אחר, אני מבין מה שהוא אומר. אז הוא, יש לו שיטה כזאת. דומה מה שאמרתי קודם. לפה
קושי גדול לפרק לקשיי משנה. תיקח רשימה של 13 דברים שאתה רוצה לתקן. 13. זה הכל. תעשה טבלה, למשל, כעס, זולל וסובה, יום א' ב' ג', וכל יום אתה מסמן, הייתי בסדר, לא בסדר. 13 דברים, כל שבוע דבר אחד. והשאר, השאר עזוב. דבר אחד השבוע, ואתה מסמן אם אתה מתקדם. שבוע, תוך שבוע נקווה, פתחת. שבוע הבא, נושא בית. 13 שבועות. גמרת 13 שבועות, הספקת לחלש בראשון. עוד סיבוב, עוד סיבוב, עוד סיבוב. 4 סיבובים, 13 כפול 4, 52 שנה. עכשיו, אם אחד מהדברים פתרתי את הבעיה, אני מכניס עוד אחד. או, אני רואה אחד מה-13 הוא קשה עליי. יקבל שבועיים. זה התוכנית. זה לא הוא ימציא את זה. מי שימציא את זה, זה אנגלי, אמריקאי אחד. שהיה גאון, אדיסון. ימציא את החשמל, ימציא מיליון דברים. הוא ימציא את זה. והוא עשה גם רשימה. כמובן, ברשימה שלו יש גם דברים שהם זבל. אז הוא עשה רשימה קדושה וטהורה. במקום, לא כל הרשימה של... לא, אדיסון. בנג'מין פרנקלין, בנג'מין פרנקלין, גם גאון אמריקאי, בנג'מין פרנקלין. הוא המציא את הקליברק, המציא הרבה דברים, גם פוליטיקה, גם עיתון. בנג'מין פרנקלין. לקח, גייר. כמובן, הוא עושה חשבון נפש על דברים שלו, אנחנו עושים חשבון נפש על דברים אחרים, ודאי. אבל השיטה הזאת, 13, טק טק טק, זהו. שיטה טובה, אבל לא חייבים. אחד מגדולי חב"ד, רבי הלל מפריץ', פריץ' זה פריז, אמר, זה יותר מדי צבאי. 13, עמודום, עמודוח, אתה מתקד את זה, טק טק טק, בסדר. שיש שיטה אחרת, כל אחד ימציא את השיטה שלו. אפשר בכתב, אפשר בעל פה, יש שיעשו חברים יחד. חשבון נפש קבוצתי. אפשר. אז מה, הוא ידע את השטויות שלי? אני גם ידע את השטויות שלו, וזה אותם השטויות. אז גם אפשר. זה נקרא קבוצת תמיכה. כל אחד עושה את המוות לשני. למה אתה לא בסדר? ואתה? זה נושא אחר. עכשיו, למה אתה לא בסדר? אני עוקב אחריך, תיזהר. וגם אני מתנקם בך, עוקב אחריך. אין בעיה, אין בעיה. למה לא? חברים טובים, נותנים אמון, עושים את המוות, לא את המוות, את החיים. אחד לשני. זה גם אפשרי. זה מובא בספר בני מחשבה טובה של האדמו"ר מפיאצ'צנה. הרב קלמן קלמיש קלונימוס שפיר. חשבון נפש קבוצתי. למה לא? יש דברים כאלה. זה נקרא קבוצת תמיכה. בהתחלה קראו לזה, לא. קראו לזה קבוצת תמיכה. לא אהבו. תמיכה, מה אני נתמך? קבוצה לעזרה עצמית. אז יש בירושלים 500 קבוצות כאלה. למשל, יש קבוצה לעזרה עצמית, הראשון זה היה AA, אלכוהוליסט אנונימוס. אני אלכוהוליסט. גם אתה, גם אתה, גם אתה, כולנו אלכוהוליסטים. אנונימוס. אסור להוציא מהקבוצה את השם. ואז, מדברים יחד, אני נכנס לקבוצה, יש מדריך. אני צריך להיות בקשר איתו. אומר למדריך, חזרת הביתה, כן? אתה לא שותה. אתה לא שותה. אתה לא מתקרב לבקבוק, וכו' וכו'. המדריך. וגם המדריך הוא בקבוצה, אבל הוא יותר ותיק.
אז יש קבוצות AA, יש קבוצות NA, Narcomans Anonymous, סמים, יש קבוצות SA, Sexualist Anonymous, עריות, סרטים, נשים, זנות וזה, ויש קבוצות OA, Overeaters, אכלנות יתר, אוכל, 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 וכן הלאה. יש עוד הרבה סוגי קבוצות. יש איזה 100 סוגי קבוצות. אתה מטלפן, שלום, עיריית ירושלים, כן? קבוצות עזרה עצמית, כן? אני, יש לי בעיה, אני בלחץ. יש לכם קבוצה בשבילי? כן, קבוצה בשבילך. הנה, יום שני, שליש וזה. כמה זה עולה? אפס. הבניינים של עירייה, פסיכולוג אין, אלא מדי פעם תביא בקבוק קוקה קולה לכולם, יעלה לך 5 שקלים לחודש. זה יותר טוב מכל הפסיכולוגים הכל. יש בשביל, יש גם קבוצת תמיכה, לא יודע, הבן שלו נהרג במלחמה, והוא שמור לגמרי, גם זה יש קבוצת תמיכה. או הודיעו לי שאני חולה אנוש, קבוצת תמיכה. יש גם GA, Gambler Anonymous, משחקי מזל, קונה משחק מזל, מאבד כל כספו, גם זה יש. יש כל מיני סוגים, יש בירושלים, יש בכל הערים בארץ, חינם. מה? יש שם קבוצות תמיכה לסמארטפון. יש לסמארטפון. כן, כן, יש בן אדם, הוא כל היום בסמארטפון, הפסיק לעבוד, הפסיק לדבר, הפסיק הכל, כל דבר, קבוצת תמיכה, יפה מאוד. יש ציצית אנונימוס? לא, לא. כן. בסדר, אני לא מפרסם את החטאים שלי בעולם כולו. חברים, איש לרעהו יאמר חזק. נשוי, הכוונה, אני מספר, חבר'ה, אני חוטא, אני לא אכפת לי מכלום. אתה מטורף? תתבייש, אתה חוטא. אבל אם למשל, העלבתי בן אדם בפני כולם, אני אומר לכולם, העלבתי אותו, תסתיר את העוונות שלך. ודאי שלא, אני אסור בקשר לך בפני כולם. אז גם פה. זה כדי שיעזרו לי, אנחנו כולנו עוזרים לכולם. כן. איפה לומדים שחשבון נפש זה משהו קריטי ומשמעותי בעבודת השם? לומדים משני מקורות. א', מהמציאות, מההיגיון. רואים שבלי זה אנשים לא מצליחים לצאת. לא פשוט להגיד שהם ילמדו תורה לזה. מה? שילמדו תורה. זה לא. זה היה רעיון של התנאים. תלמד, תלמד, תלמד 100 פעמים. אבל לנו זה לא פועל. והיה יותר טוב מהתנאים. תנ"ך, אומרים פעם אחת. זה לא פועל. מה נעשה? זה לא פועל, כמובן. לרב קוק זה פועל. בסדר, אנחנו לא רב קוק. יש את הציווי אלוהי שאנחנו... עכשיו אתה שואל האם יש פסוק? שאומר שצריך לעשות חשבון נפש. כן, צריך לעשות תשובה. עכשיו, איך אני עושה תשובה? על ידי חשבון הנפש. תשובה זה לא אומר, אני עושה תשובה. זהו, גמרתי. הלאה. אני לא עושה את התשובה. כי תשובה זה כולל חרטה, עזיבת החטא, קבלה לאהבה. אז איך אני עושה תשובה? זה סניף של לעשות תשובה. כן. אם יש קבוצה שעכשיו נפגשת לזה סביב בעיה מסוימת, אתה לא יכול להעצים את הבעיה, כמו הרבה רווקים שחיים ביחד, כבר לא כזה מורה להם להתחתן, כי הנה, ביחד. הרווקים, הם חיים ביחד, נותנים לגיטימציה אחד לשני, אבל הקבוצה מיועדת להפסיק את התופעה. ככה זה בנוי, שבן אדם הוא בא לשם, ואומר, אני חוטא בזה, חוטא, או לא משנה. אני, יש לי התמכרות לזה, ואני רוצה להפסיק. בשביל זה הוא בא. אחרי תגיד,
האם בית חולים זה לא עושה התמכרות להיות חולה? לא, כי אדם בא לבית חולים להתרפא. אז אותו דבר פה. עושים את המוות אחד לשני. יש לו מדריך. לפעמים גם, וגם המדריך הוא צריך עזרה. אני מכיר אנשים, הייתי קבוצה, היא המדריך הציל אותי, ואחר כך המדריך נפל. עצוב מאוד, נכון? גם זה יכול לקרות. הוא שוב נפל. גם אנשים עם נטיות הפוכות, גם קבוצת תמיכה. הוא לא רוצה. או אנשים נרשים בזנות, הוא לא רוצה, הוא נכשל כל הזמן. אז עם אחרים, אגב, בקבוצות התמיכה, יש גברים, נשים, דתיים, חילוניים, חרדים, יהודים, גויים. כל הכבוד ליצר הרע. הוא לא גזעני. הוא לא גזעני. הוא יורה לכל הכיוונים. אז כמובן, בבני ברק, יש קבוצות תמיכה רק לדתיים, רק לחילונים, חילונים, רק לגברים, רק לנשים. בסדר, גם ירושלים. עיר קטנה, שיש סך הכל 20 אנשים. אז זה מה שיש. אבל בירושלים יש לדתיים, לחילוניים, רק גברים, רק נשים, וזה. העיקר שאדם יוצא מזה. אבל אפשר לעשות קבוצת תמיכה במכינה. מי שרוצה. מי שזבל ירים אצבע, כולם ירים אצבע. טוב, נעשה קבוצת תמיכה. בסדר. לא, אבל יש כל מיני סוגי זבל. אה, נכון. נכון. ממיינים את הזבל. אריזות פלסטי, אריזות כאלה, אריזות... לא, כולם אותו זבל. אז אפשר. כי ככה אדם עוזר לשני. הוא משגיח על השני. הוא לא נותן לו. הוא צריך לדווח לשני. וכשאני מרגיש, אני עומד ליפול, אני מטלפן אליו. ואז בטלפון אומר לי דברים טובים. וכשהוא נופל, הוא מיד מטלפן מיד. אז אני אומר לו דברים טובים. חברים, זה פועל טוב. כמובן זה, מה עושים שם? יש שיטה שלמה. זה נקרא שיטת 12 צעדים. לא. מי שימציא את זה, זה גוי. מה אכפת לי? אנחנו מתרגמים את זה, מגיירים את זה בשביל גוי. שיהיה גוי. 12 צעדים. גם קבוצות תמיכה, זה גויים ימציאו. אז מה אכפת לי? איך כתוב ברמב"ם? קבל את האמת ממי שאמר. כן, מי רצה לשאול? אמרתי לעשות חשבון נפש בבוקר ובערב. למה בערב? גמרת את היום. לפני שהולכים, לפני שנרדמים. למשל, אני לא יכול לעשות חשבון נפש לפני שאני נרדם. יודעים למה? אתם יודעים מה קורה לי לפני שאני נרדם? אני נרדם. אז קוראים לזה אצל הפוסקים לפני דלפני. יש אנשים עושים חשבון נפש רבע שעה ביום, חצי שעה, שעה. זה אישי. יש עושים חשבון נפש 20 פעם. למשל, אתה הולך מן המכינה לפה, מה אתה עושה בדרך? חשבון נפש. אתה מחכה לשיעור. במקום להתמרח, חשבון נפש. אתה מחכה לתור בחנות, חשבון נפש. כשהייתי ילד קטן, הלכתי עם הדוד שלי למקווה, ערב יום כיפור, רק ערב יום כיפור. זה מקווה אחת בכל העיר, זה תור ארוך. אז הדוד שלי התעצבן. אמר לאחראי, נו, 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 מתי, מתי? אמר האחראי, מה יש, מה יש? מה יש לך לעשות ערב יום כיפור שאתה לחוץ? ערב יום כיפור? אני צריך לעשות תשובה. לקח אותו, זרק אותו לפינה, תעשה תשובה. מישהו מפריע לך לעשות תשובה? אז האדם יכול לנצל. רגע, הקושיה היא אחרת. אם אני אעשה כל הזמן חשבון נפש, אני אהיה בדיכאון. כל היום אני אגיד, אני זבל, אני זבל. אני אהיה בדיכאון. חשבון נפש זה גם דברים טובים שאתה עושה. אבל דברים טובים, נכון, להתחזק. אבל אני אהיה בדיכאון. קושיה טובה.
של הפסיכולוג פרויד. ייסורי מצפון, זה גורם לך נרוזה, זה גורם לך דיכאון, זה גורם לך נרוזה, זה גורם לך פסיכוזה. יודעים מה ההבדל בין נרוזה ופסיכוזה? זה פשוט מאוד. נרוזה, אדם חושב שיש לו ארמון בספרד, אבל הוא יודע שזה לא נכון. פסיכוזה, הוא חושב שיש לו ארמון בספרד, והוא חושב שזה נכון. ויש דבר שלישי, פסיכיאטר, הוא גובה שכר דירה. בסדר. אז הוא אמר, צריך לשחרר מייסורי מצפון, וכו ולא כולו. זה לא נכון. אדם עושה חשבון נפש, הוא מרגיש טוב. הוא מרגיש נקי. הוא לא עושה חשבון נפש, הוא מרגיש מלוכלך. הוא לא מרגיש מלוכלך, הוא מלוכלך. וזה גורם לו דיכאון ופסיכוזה, נרוזה וכל הדברים האלה. הוא עושה חשבון נפש, הוא נקי. אז ילד קטן אומרים לו, בוא לעשות אמבטיה. לא רוצה, לא רוצה. בוא לעשות אמבטיה. לא, אני נקי, אני נקי. לא עשית אמבטיה שלושה ימים. לא, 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 לא. לוקחים אותו בכוח, שמים אותו באמבטיה. הוא לא רוצה לצאת. צא מאמבטיה, לא רוצה לצאת. אני רוצה להיות נקי. צא, אתה כבר שלוש שעות. לא, לא. כבר קר לך. לא קר לי. השפתיים שלך כבר כחולות, לא מחום, לא מחום. השיניים שלך הוא לא רוצה לצאת. אותו דבר, אדם עושה, לא רוצה לעשות חשבון נפש, כשהוא מתחיל, הוא כבר לא רוצה להפסיק, כי הוא נקי. האדם אוהב להיות נקי, כן. כן, ודאי. אמרתי, בנג'מין פרנקלין. יש לזה, כאילו, מה, איך אנחנו מסתכלים על לכת? טוב מאוד. מוכת, אני מייחד למשיך. למה לא? גם גוי צריך להיות אדם טוב, אדם ישר, וכולו וכולו. קבוצת תמיכה. זה גויים המציאו. 12 צעדים, זה גויים המציאו. אנחנו רק גיירנו, סידרנו, קידשנו, תיארנו. גם גוי יכול. בארץ יש קבוצות תמיכה. הרבה אנשים שם הם גויים, אמרתי. היצר הרע הוא לא גזעני. תוקף, כולם, יורק, כל הכיוונים. אחד אמר, אני בקבוצת תמיכה. יש שם רב, ויש שם כומר. קבוצת תמיכה לא זוכר על מה. על איזה לכלוך של הרעיות, יש רב, יש כומר. רואי, יצר הרע ממש, תלמדו ממנו. אהבת הבריות. אוהב את כולם, מתלבש על כולם. אז גם אנחנו נעשה אהבת הבריות. מה קורה כשהם מתמחים לחשבון נפש? אתה כבר יותר מדי. האם זה טוב? ודאי זה לא טוב. זה מזה פחד פרויד. אז יהיה לו נרוזה, פסיכוזה, כל המילים האלה. אבל אם אתה בקבוצה, לא נותנים לך. אומר לך, שלום, הביתה, הביתה. אבל הבעיות האלה זה לא... אז בסדר ממש... אבל זה הדרך של בן אדם להיות טוב, הוא אומר בספר אות התשובה. לפעמים אדם מגזים בזה. כל דבר אסור להגזים. אי אפשר לעשות חשבון נפש 17 שעות ביממה. אדם מגזים. הדבר הכי טוב שבעולם, הקיצוניות מזיקה אותו. חצי שעה. שעה! היו ישיבות המוסר. עשו חשבון נפש. שלוש שעות ביום. אבל גדולים האחרים אמרו, לא, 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 לא. יותר מדי, יותר מדי. לא, לא להגזים. זה כמו שאדם מתרחץ. יש בנות, יש להם
OCD, יודעים מה זה, כפייתיות. היא רוחצת ידיים 7 שעות רצוף. זה לא טוב. לא, לא, לא להגזים. צחצח שיניים 8 שעות, הלכו לו כל השיניים בסוף. לא, לא, סתם אמר. החשבון נפש צריך להיות משהו רציף, או שצריך לבוא כל יום, כל היום? בוודאי, אם זה אותה שאלה, אתה לא יכול לעשות חשבון נפש מהבוקר עד הערב, צריך לעשות עוד דברים. אבל... חצי שעה שעושים חשבון נפש. כן. צריך להיות חצי שעה שכאילו עוצרים שנייה את הזמן ועושים חשבון נפש, או שזה מתפרס לכל היום? לא. אתה שואל האם לעשות חשבון נפש חצי שעה, או לעשות חשבון נפש כל 5 דקות 3 שניות. איך שיהיה מרוכז, אבל מלבד המרוכז אפשר גם במשך היום. זה לא, לא, לא סותר. אין פרטים בדבר הזה. כל אחד בונה לעצמו חשבון נפש לפי השיטה שלו. פעם ביום, שעה. 4 פעמים ביום, 15 דקות. בבוקר, לא, בערב, לא. באמצע היום, בכתב, בעל פה, עם חבר, בלי חבר. עם טבלה של הספר חשבון הנפש של רבי מנדל מסטנו. כל אחד איך שהוא רוצה. לא כתוב איך, אבל חייבים לעשות. הרב קוק אומר, כל אחד צריך לכתוב לעצמו ספר מוסר. אתה לא חייב להמציא. אתה שומע דברים טובים, רושם. אז יש לי ספר קטן, ספר מוסר. בדיוק, מתאים לי, כן? מה שלא יעשה. בינתיים לא יעשה. זה גורם לו דיכאון. קודם אמרנו, זה לא גורם דיכאון, לא גורם, לא גורם. ואם אצלו זה גורם, שלא יעשה. מה נעשה? אז הוא לא יתקדם. ינסה שיטות אחרות. לא, זה אי אפשר לחיות בדיכאון. ימצא שיטות אחרות. בסדר, במקום דיכאון לחוץ, לחוץ דיכאון, אותו דבר. הוא הורס את עצמו. זה כמו אדם לוקח טונות של תרופות, בסוף הוא חולה מהתרופות. אז אם הוא רואה, זה יש פסקאות על זה באורות התשובה. שלא יעשה. אלא מה יעשה? דברים טובים. דברים חיוביים, דברים טובים, ומתוך כך יהיה לו כוח. אבל לא, לא יעשה חשבון נפש. זה קורה, לפעמים. בכל תחום אסור להגזים. כל דבר. אם אדם הוא בלחץ, בסוף הוא נשבר. הוא רוצה ללמוד, לומד, לומד, כל רגע, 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 בסוף הוא נשבר. בסוף הוא לא לומד כלום. אני לא רוצה לאכול ואני אוכל לחם יבש. בסוף הוא מגיע לפסיכולוג. כל דבר, לאט לאט, בהדרגה. הוא לא להכניס את עצמו. אחרת הוא נשבר, מפסיד את הכל. אם אדם לומד במקום שיש אז שיחליף מקום. יש קיצוניות אחת, בטלן עצלן. יש קיצוניות הפוכה, מלחיץ את עצמו. לא צריך להכניס את עצמך. כמה שעות אתה לומד כל יום? 3. שבוע הבא 3:15. שבוע אחר כך. יום אחד, אחד לקח אותי טרמפ. הוא אומר, אני יכול לעשן? אמרתי, כן, מה, זה אותו שלו, אני לא אגיד לו מה לעשות. אבל כיוון שהוא מנומס, שאל אותי. אמרתי לו, כמה אתה מעשן היום? 2 חבילות. אמרתי לו, תראה, שבוע הבא, 39, אוקיי? אוקיי. שבוע אחר כך, 38, אוקיי? אוקיי. שבוע... הוא אומר, הבנתי, הבנתי. אני מסכים. עשינו חשבון, 40 שבועות, מתי זה יוצא? יום עצמאות. אומר, אתה רואה? תצא לעצמאות. אבל אם הוא יפסיק לגמרי לישן, אם הוא לא גיבור, גיבורותיים, הוא יישבר.
אותו דבר, אכלני יתר, דיאטה אכזרית, אוכל כל יום רבע מלפפון. הוא יישבר, הוא ירזה, הנה, הרזיתי 10 קילו, הוא יישבר, יוסיף 30 קילו. אלא לא. כל יום תרזה ב10 גרם. אז כמה זה יוצא לחודש? 300 גרם. כמה יוצא לשנה? 3.6 קילו. כמה אחרי 10 שנים? 36. 20 שנה? 72. 30 שנה? 106. הוא כבר שלילי. ואם כל יום הוא מרזה 100 גרם, אז זה יוצא לו לחודש 3 קילו. לשנה 36. בסדר. על מידות, על עבירות לא. אומר השופט, אתה נידון למוות על רצח 30 אנשים. אומר, תראה אדוני השופט, לא שמעת את השיעור. אני משתפר. פעם הייתי הורג בן אדם ליום, עכשיו רק ליומיים. אני משתפר. אחר כך להרוג אדם כל 4 ימים. כן, בינתיים אני ארוג אותך היום. וזה לא... לא אותו דבר. מה אתה נגיד לו? נגיד לו, בסדר, דיברתי על מידות רעות. לא, דיברתי על מידות רעות, לא על עבירות. עבירה צריך לשבור מיד. אבל אם הוא לא מסוגל, הוא לא יעשה. אחד אמר לי, אני מחלל שבת. כן, אז מה אתה שואל אותי? אז יש לי איסורי מצפון. כן, אז מה אתה שואל אותי? אז מה אני עושה? מה אתה רוצה שישחרר אותך מאיסורי מצפון? לא, מה אני עושה? אני מעשן בשבת, הוא לא יכול להסכים לשבת. אמרתי, אתה יכול לעשן שבת כן, שבת לא? כן. תעשה. הצלתי לו שבת אחת. גם מצווה מה שעשיתי. ויכול להיות, הוא לא ישן, שבת אחת, יראה. שאפשר לו לעשן. אולי כן, אולי לא. אבל אם הצלתי אותו חצי מהחיים, גם עשיתי מצווה. נכון. זה לא נשאר ראשון. ודאי שלא. אחד הוא שיקור כל יום. אתה יכול להיות שיקור יום כן, יום לא? כן. עשיתי משהו מועיל, לא? אבל ודאי שצריך להפסיק לחטוא. אבל מי שלא יכול בבת אחת, יעשה בהדרגה. אמרתי, טבלה מן הקל אל הכבד וכו'. בטבלה של ה-13 דברים לשיפור, זה אמורים להכניס מידות כוללות או מעשה ספציפי? מה שאדם רוצה. הוא קובע לו 13 דברים שהוא מתקן. כל דבר שבוע. זהו, זה אישי. אז יש לו שם הצעה של דברים. גם רבי ישראל סלנטר יש לו רשימה. 13 דברים, מידות, מידת הכעס, מידת הזה, אבל אדם יחלוב על עצמו. אדם שמה? בעניין יחסים במשפחה. אדם שבדוגמה עשה לו לעשות את זה, אוקיי? לא מפגיש אותו, ויוצא בוגים בין, לא יודע, דודה, ואנשים רבים ומסותים, אפשר לומר. לא הבנתי כלום. במשפחה שלו אנשים רבים ביניהם. כן. כן, אז מה השאלה? האם יש מצב נורא, האם אפשר להמליץ גירושין?
לדוגמה, כן, לפעמים כן. צריך לנסות לתקן, ולפעמים עדיף להגיד את זה גירושין. עדיף שיוכלו לחוד ולא יריבו, מאשר יחד, יהרגו אחד את השני, ומי שמשלם בסוף זה הילדים. אז זה לא צריך להתגרש על כל שטות, אבל לפעמים צריך להתגרש. הרבה פעמים אני אומר, אישה מטלפנת אליי, בלה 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 בלה, אני אומר לה, את צריכה להתגרש. אחרי שנה מטלפנת. לפני שנה אמרת לי להתגרש, זה נורא הרגיז אותי. אבל עכשיו החלטתי שכן. לפעמים לוקח זמן להחליט להתגרש. אישה אחת בעלה, הוא עושה לה טה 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 טה. אמרתי, תתגרשי, אני לא יכולה. מה אומרים ההורים שלך? להתגרש. מה אומרים אחים אחיות? להתגרש. מה אומרים החברות שלך? להתגרש. אז תתגרשי, אני לא יכולה. לקח לי 8 שנים לשכנע אותה להתגרש. בסוף היא התגרשה, היא מאושרת וזה. ומה המקצוע שלה? פסיכולוגית. של אחרים, לא של עצמם. זה לא קל להתגרש. אבל לפעמים צריך להתגרש. תלוי מה, רבים על שטויות. אבל לפעמים, איך חז"ל אומרים? אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת. אחד משני בני הזוג הוא נחש. תלוי, יכול להיות זקן נחש. יכול להיות, אני נכנס לפרטים. לפעמים יותר גרוע להיות נשוי עם נחש מאשר לחיות לבד. אבל צריך לדון כל מקרה לגופו. ולפעמים זה שטויות, אפשר לעשות שלום. או רבים, אז מה אם רבים? כולם רבים. צריך לבדוק כל מקרה לגופו. נו. נכון, אז? כן. היא רוצה ילדים? זה לא לוקסוס שהיא רוצה לקנות לעצמה איזה מין שמלה יפה והוא לא רוצה. שטויות. היא רוצה ילדים. אבל היא בנים, אם לא מתה אנוכי. אבל יכול להיות שאפשר לשכנע. אבל רגע, מה אתם דנים בכל מיני שאלות? הוא... זה חשבון נפש של עצמו, לתקן אחרים. טוב, עד כאן היום.